זה פרפר, נכון? זה פרפר מהמם. זה כמו הפרפר שעשיתי לכם על הלחי, נכון? מי הכין את העוגה? המחושים זה סוכריות, נכון? הנה אלמה, תסתכלי על אבא. תחייכי. אני רוצה אותך ככה. אלמה, תחייכי אבל. עכשיו הפוך ככה. אוקיי, אלמה, את צריכה עכשיו לעצום את תעשי העיניים. פרצוף חורף. לעצום את העיניים. רגע, ביקשת משאלה? תבקשי משאלה, תעצמי את העיניים ותבקשי משאלה. וכשאת מוכנה תפתחי את העיניים ותעשי פו. רגע, ביקשת משאלה? אוקיי, עכשיו תעשי פו. 3, 4 ו... רגע, קוראים לכם אלמה? שנייה? רק לאלמה, בנות. מה זה? מה זה? מה זה? זה נראות מבולבלים! כאן בעיצוב. לא מוצלח, זה לא התחבר. רק אלמה, בנות, רק אלמה. רגע, יש לי רעיון. מה, זה לא נכבה? שאבא של אלמה יעזור לאלמה. אבא של אלמה עבד על כולם וקנה נרות שלא בכולם. רק אבא של אלמה. אלמה, לעזוב את זה. אלמה, תנסי אותה. מקרוב, להתקרב עוד, ועוד. ולעשות, 1, 2, לקחת עמוק, ו... בואו כולם ביחד חזק. שמוליק פסק. הרגע זה עוגה יפה.